הנה אברהם חלפי, כמו שאתם מכירים ולא מכירים. קהל נכבד, ברגע זה מתחיל סיפור המחזה, וזה הרגע לגלות את הנפשות הפועלות. צלצול שלישי, חלפי, לבמה. בוקר טוב, בוקר טוב. שלונסקי שותה וודקה, זך שותה בירה. ואתה? כוסית, לא משנה מה. למלא את הלב הבודד שלי במעט נחמה. אז מה? אז מה אם בן אדם הוא קצת שיקור? אתה כל כך אוהב ילדים. כן. איך אין לך משלך? אקנה לי תוכי ושמו יהיה יוסי. על מצבתו של איינשטיין חרוטה שורה משירו של חלפי. אני מצמצם את עצמי כדי נקודה אלמונית, שלא להטריד בגופי מלכויות. עטור מצחך זהב שחור. אינני זוכר אם כתבו כך בשיר, אך למי שתהי